Amigo. תפעיל את ההקלטה שאני לא אשכח, שיתוף מסך וזה, בוא נשמור מה שצריך לשמור, נסדר מה שצריך לסדר, נשים פין על אלעד מדבר כדי שאחרי זה יראו אותו גם בהקלטה. וואו וואו, אלעד זה אני, אתם מספר בשיט, זה העבודה שלי, אתם באוניברסיטה לומדים, אתם לומדים מתמטיקה בידה, אתם מדעי המחשב. אוקיי, אז זה... בדידה חזרה לבוחן. זה אלעד, קדמי, מי שלא שאלות אחר כך ה-PDF יודע על מי לפנות. טוב, אז עוד פעם, מקווה שאתם מרגישים טוב ושהכל בסדר וכל כיוצא בזה. בגדול, יש לי עד שתיים זמן לבלות פה. ביקשתי מכם להכין וזה, לשלוח whatever שאלות ממבחני העבר וכיוצא באלו שאתם רוצים לפתור, אז כמה וכמה שלחו לי שאלות. מן הסתם לא מספיק לפתור את כל השאלות שכולם שלחו, בסדר? וכל השאלות שכולם רוצים, בואו נפתור כמה, ונרגיש שאנחנו מוצלחים. עכשיו זה שאלות של מבחן, כי זה מתחילות ישר בפול קפסיטי, מי שככה טיפה לחוץ וזה, יש לו כמה ימים במבחן, נכון? יש לכם זמן ללמוד ולהשתפשף. מתי המבחן? באיזה יום? יום חמישי. יום חמישי. זה אחרי צהריים או בוקר? בארבע. טוב, נראה אם מריאל יגיד לי, תגיד, אתה בא למבחן? נגיד לו, אה, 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 אה. טוב, יש עוד זמן על זה? נראה מה יהיה. אז תראו, השאלות הן כאילו קצת אולי ברמה גבוהה וזה, אבל אני אזכיר מה שצריך להזכיר, כמובן נותן הרבה מקום לשאלות, כמה שצריך. אז שוב, כמה שלחו לשאול במייל, ובחט שאלות ברמה של מבחן, בשביל שיש לנו שלפתור שלוש, או ארבע זה, בחט הספק מרשים מאוד, ושלחו לי יותר מזה, בואו נעשה, מי שרוצה שאלה אחרת וזה, לא נורא, אפשר ממש אותי בוואטסאפ, במייל, וכן הלאה, ומקווה שנעשה פה איזשהו מעבר יפה, לקראת הדברים. אז תראו את השאלה הראשונה, אני כן אנסה להתמקד בשאלות שנלקחו, לא יודע מה שלחתם לי, אני סומך לב שלחתם שאלות טובות. אז אני אדביק את זה פה, זה מועד ב' שככל שאני מבין של סמסטר א', בסדר? זו השאלה, כבר תחזו בה. בום. נושא רוחב 18. אם הרוחב הוא 18, אם האורך, הרוחב הוא 18, מה אמור להיות האורך לדעתכם? 17. 17? לא, מה פתאום, זה גדול מזה בפי הרבה. היה לי טוב בכיוון של 11. אין 112. אולי 11. לא, לא, אני צריך את ה... שיהיה פה פרופורציות, בסדר? שימו לב, שאלות שעדי אוהבת, שאלות שכולם אוהבים, דיברנו על זה גם לפני הבוחן, וזה היה בבוחן, לא יודע אם דורון עשה בליניארית, כן, אבל זה משהו שצריך לצפות לו, שאלות שבהם מגדירים מושג חדש. ורוצים לראות איך אנחנו יודעים לשחות, לא במים העמוקים פיצוץ, אבל כן, במים הרדודים של האדון מושג החדש הזה. המושג שלנו כאן הוא מושג של שקילות עוצמה, כן? ואנחנו מקבלים את המושג הבא, הגדרה כאילו תהיה יחסית פשוטה, כן? קיימת פונקציה אחת רגעית ועל, אבל מן הסתם הסעיפים הבאים מתחילים להסתרח. כמו תמיד, זה מצלי, נכון? לא שסגרתי את זה. והוואטסאפ עושה פופום. כמו תמיד, כמו תמיד, בצבע אחר אני אעשה את זה. איזה עדפה, יש לכם העדפה על איזשהו צבע או שאני אבחר? זית. זית? שרת אותי עם ה... וכולי. טוב, אז מה אני רוצה לומר? כתמיד, אוי, לא זה לא צבע זית, אבל בחרנו זית, לא? אני לא מחפש לריב היום, באמת. אז כן, הוא עבד קשה. אז כתמיד,
מקבלים הגדרה מוזרה. שוב נקודת הנחה ש... כל הגדרה במבחן היא מוזרה. אנחנו צריכים להתמודד איתה. מה יקל עלינו? אנחנו אומרים תמיד שני דברים. דבר אחד זה לומר בעברית מה קורה פה. תכלס זה די רשום, קשה לסבן את זה יותר. קיימת פונקציה אחת חלקית ועל. דבר שני זה לתת דוגמאות לדברים שעונים על ההגדרה, דברים שלא עונים על ההגדרה. כן, תמיד כדאי להתחיל. כן, כדאי להתחיל מלתת דוגמה או שתיים לעצמנו, לדברים שעונים על ההגדרה ולדברים שלא עונים. תמיד אני אומר, לא פחות חשוב להעתיב אפילו יותר. כשמדובר במתמטיקה, לפעמים גם בחיים עצמם, לדעת מה נכון ולדעת מה לא בהכרח נכון, דברים שלא עונים עליהם. לפני שמתחילים. במקרה שלנו, לקבוצות שהן שקולות עוצמה, ולקבוצות שהן לא שקולות עוצמה. שימו לב שלא הגבילו אותנו מה הגודל, בשאלה א' אני כבר רואה שמדובר על קבוצות שהן אינסופיות. בסדר, לא חייבים. א' תהיה דוגמה בפני עצמה. תנו לי דוגמה לשתי קבוצות שהן שקולות עוצמה. יש לכם רעיון? קבוצה שווה? כאילו שתי קבוצות זהות פשוט? Fx שווה ל-x? אז קודם כל באמת, אותה קבוצה, שקולת עוצמה לעצמה, עם הפונקציה שלוקחת כל איבר לעצמו. אז למשל, הקבוצות, בוא נעשה סתם דוגמה, נגיד זד. אי ואבא. זד ושוב פעם זד. שקולות עוצמה, כי קיימת איזושהי F מזד לזד. חד חד ערכית ועל. למשל, יש עוד כאלה, אבל fx שווה x, אמרו פה יפה, עושה את העבודה. באופן דומה, גם נגיד הקבוצות, איזה מספר אתם חייבים בעולם? 17. מאוחר מדי. בחרתי 4. גם הקבוצות, 1, 2, 3, 4, ו-5, 55. 555. 5,555 שקולות העוצמה. כי קיימת פונקציה, לא זאת המילה פונקציה, F מכאן לכאן, שיחה ועל, לא חסרות כאלה, כן, זה בכלל, זו שאלה בקומינטוריקה, לגיטימית. כמה פונקציות חד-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 
בואו ניתן פה דוגמה אחת, למשל זאת שאת 1 שולחת ל-5, ואת 2 ל-55, ואת 3 ל-555, ואת 4 ל-555. טוב, שאלות, מישהו רוצה לי צריכה דוגמה לשתי קבוצות שהן לא, לא שקולות עוצמה? אם הם היו אותו גודל. תן לי דוגמה, נו, את מרח אותי. הטבעיים והממשיים. הטבעיים והממשיים? איך אתה מראה שאין ביניהם פונקציה חד חדקית ועל? זה כבר משהו שנתנו לנו בסמסטר הקודם, בלחסום של קנטור, לא למדנו את זה בכלל. נו, אז אתה מראה. בא אלינו מהעבר האלטרנטיבי. כן, זה בכלל מרשים. שים שטענים פשוט. אני אשמח לדוגמה פשוטה יותר. קבוצה עם איבר אחד וקבוצה עם שתי איברים, זהו. F של X שווה ל-X בריבוע. לא, לא. צריך קבוצות של השקולות עצמה, לא פונקציה. מה שרשמת, תוסיף לו עוד איבר. הנה, כבר עושים משהו אחר. לא שקולות עצמה, כי היא לא קיימת. F מ-1 ל-2-3, שהיא חד חדרכית ועל, כי היא לא קיימת על כזאת. אחת חדרכי, בסדר, אבל על אין כזה. אז עכשיו, אחרי שככה הסכמנו שלא להסכים, על הדוגמאות שרשמנו פה,
בואו ניגש לסעיף הראשון. האם הקבוצות הבאות שקולות עוצמה? קבוצת הטבעיים הזוגיים וקבוצת הטבעיים האי-זוגיים. כמובן שאם רוצים לומר לא, אז צריך להסביר למה כל פונקציה היא לא חד-חדרכית ועל. תסכימו אותי שזה קצת מורכב. אם רוצים להסביר למה כן, צריך לתת דוגמה לפונקציה בין הקבוצות שהיא חד-חדרכית ועל. עכשיו תאמרו לי, ילדים חביבים, אם הסעיף שווה 5 נקודות, האם צריך לתת דוגמה שבה זה עובד, או להסביר למה כל פונקציה לא מתאימה? מה אתם אומרים? את. דוגמה. זה משנה מה היה הקורס? מה הייתה השאלה? לא. זה נקרא common sense. אז דוגמה. יש לכם דוגמה? x מינוס 1. בואו תשמע את זה. ב-x ועוד 1. פונקציה x מינוס 1. אז בואו נסמן ב-a את קבוצת הטבעיים. נגיד זוגים, וב-B, את קבוצת הטבעיים האי-זוגים. נגדיר פונקציה, אני זורם מי שמה שמעתי ראשון, זה ה-X מינוס 1, אבל בוא תאמר לי מהן הקבוצות. A זה הזוגים, וב-B לא, זה הזוגים. מה הקבוצות כאילו ב-F? מי ראשונה, מי שנייה? עוד פעם, מה השאלה? אני לוקח מספר ב-A, מחזיר מספר ב-B, או להפך? כן, לוקח מספר מ-A ומחזיר מ-B. אוקיי, תודה. זה משנה איך אנחנו מגדיר, כאילו, באלף, הם אמרו, נתנו לכם שתי קבוצות, זה מראש שאמרו לנו את זה תגדיר A ואת זה B, או שאתה אמרו בחופש. לא, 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 לא. מה שצריך להיזהר ממנו, זה שאם סימנו ככה, כן, זה שונה. אם את הפונקציה להיות כזאת, לא לרשום בטעות, B הולך ל-A. כי אז אני לוקח מפה את 1, מציב אותו ב-F, מקבל 0, ו-0 הוא כבר לא מספר טבעי. כן, היה אפשר להפוך ואז לעשות שווה ל-X פלוס 1. נכון, ויש הרבה גם פונקציות אחרות. בואו שנייה נאמר ש-F היא חד-חדרכית ועל. חד-חדרכית למה? אם אנחנו מציבים שני X'ים שונים, אז... מורידים אחד משני אגפים, וזה עדיין שונה. זה באמת אומר שה-F של X1 שונה מה-F של X2. כיוון זו שאלה מבחן, בואו נהיה טיפה יותר פורמליים, נרגיש גם פתאום שזה ככה, יהיו X1 ו-X2 בחום, אזי עם בלה בלה בלה. באמת, איברים שונים נותנים לי תמונות שונות. למה הפונקציה היא על? אם אני רוצה לקבל מספר מסוים ב-B, איזה מספר ב-A אני צריך להציב בו? יהי, וואי, מה אכפת לי. ב-B? כן, שקטן ממנו ב-1. צריך להראות שקיים איזשהו X ב-A, כך ש-F של X זה Y, אז אכן X שווה Y ועוד 1 יהיה קיים את הדרוש, מכיוון ש... y שייך ל-b, y אי זוגי, ולכן x שלנו זוגי, x לא z, x שווה y ועוד 1 זוגי, כלומר באמת x שייך ל-a, חוץ מזה, אם אני מציב אותו ב-f, אני מקבל את y כמו שרצינו. וסך הכל, 5 נקודות, נראה לי פייר, הקבוצות שקולות עוצמה. מצאנו ביניהם פונקציה שהיא חד חדרכית ועל. שוב, לא הפונקציה היחידה שהיה אפשר להגדיר, הרי זה קיימת, לא אמרו קיימת והיא יחידה. רגע, אלא אתה יכול להראות שוב את הסעיף, בדיוק מה הם ביקשו, כדי ש... כי לא רואה אותו ב... כן, תודה. זאת אומרת, הייתי צריך להסיק מפה שהם מתקבלים שכאילו אני מותח קו דווקא בין שתיהם כמובן. כאילו, לא, אני לא בונה פונקציה, כאילו, אני לא בונה, כאילו שזה A וזה B, וזה לא כאילו עכשיו אני אקח משהו אחר לכל אחד מהם. הבנת מה אני אומר? כאילו, אני בונה... כאילו, הייתי צריך להסיק שזה, אני צריך להסתכל רק על שתיהם, כאילו, לקשר ביניהם, ולא לקח על כל אחת מהקבוצות ולקשר אותה לקבוצה אחרת.
צריך להראות שהקבוצות, השאלה היא אם הן שקולות עצמה, השקולות עצמה זה שיש פונקציה אחת חלקית ועל בין שתי הקבוצות שעליהן מדובר. זאת תהיה הגדרה כאילו. תודה. שאלה נוספות על הסעיף הזה, חברים. לא היה צריך להראות גם הפוך, כלומר מביל A? לא, צריך להראות שקיימת פונקציה אחת רגעית ועל בין הקבוצות. אתם יודעים על פונקציות, שאם יש פונקציה אחת רגעית מאחת לשנייה, יש גם הפוך. מי זאת? זאת ההופכית. ההופכית. אבל לא צריך את זה שזה. אלעד, בגלל שהם רשמו קודם כל את הזוגיים, אז זוגיים זה בהכרח A, או שגם... לא, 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 כמו ששאלו, אמרתי, יש שום סיבה. שגם הפוך. שאלות נוספות? אלעד, שנתתי, נגיד אם הייתי נותן את הדוגמה, שווה ל-X מינוס 1 או X פלוס 1 והפוך, לא משנה. אני גם צריך להוכיח אחרי זה שאין לך חבר על? או ש... כן, כל דבר במבחן צריך להוכיח. טוב, סבב. תודה. שאלות נוספות? אוקיי. הסעיף ב' אומר שאחרי כל התררם יש לי איזושהי קבוצה A גדולה ואני מסתכל על כל תתי הקבוצות של ה-P של A. מגדיר יחס על הקבוצות. שתי קבוצות נמצאות בזוג, אם ורק אם הן שקולות עוצמה. שוב, לומר בעברית, בהחלט מומלץ. דוגמאות כבר תכלס הבאנו כאן, אז לא יודע אם חייבים. עוד פעם. בטח שלא עכשיו, זמננו קצר יחסית. מוצב הזית. שתי קבוצות נמצאות בזוג ביחס, אם ורק אם, יש ביניהן פונקציה חד-חד-ערכית ועל. עכשיו שימו לב, לא מחפשים לריב, הוכיחו, לא עכשיו תבדקו שזה, בסוף הטרנסיטיביות נדפקת. צריך להראות שזה יחס שקילות, כדי להראות שזה יחס שקילות, צריך להראות שכל התכונות הדרושות מתקיימות, אז אני רושם דברים יחסית יפה, שלא יותר משנות אותם יפה מאוד, כי בכל זאת פותרים מבחן, כשאתם פותרים מבחן, שיהיה מסודר. ברפלקסיביות, אני לוקח איזושהי קבוצה, בקבוצה שעליה מסתכלים, שימו לב שהקבוצה שעליה מסתכלים זה ה-P של A, אז אני לא יכול לקרוא לקבוצה שאני לוקח A, כי זה כבר עוד שהשתמשתי בה. TX שייכת ל-P של A, צריך להראות ש-X פסיק X, שייכת ליחס R, לפי ההגדרה צריך להראות שקיימת פונקציה מהקבוצה לקבוצה שהיא חד חד ערכית ועל. כמה טוב ואיזה כיף שהתחלנו בדוגמאות. איזה פונקציה תעשה פה את העבודה? fx שווה x. תודה רבה. לאו דווקא שוב, הפונקציה היחידה שעושה את זה, אבל הפונקציה שעושה את זה, ביקשו קיימת, מצאנו קיימת, לא צריך לריב עם אף אחד יותר. אז אכן, פונקציית הזהות, זאת שלוקחת כל x לעצמו, היא 1, 1 ועל, ועונה על דרוש. מי שבא לו להוסיף עכשיו, לכן היחס הפלקסיבי, נו, עוד לא הכרתי סטודנט שמת מזה. אז יש לי פונקציה מקבוצה, 1, 1 ועל, מקבוצה לעצמה. שאלות על מה שרשמנו פה ביחס לרפלקסיביות? כן, אלעד. כן. אתה יכול להגיד שהגודל של X שווה לעצמו, ואז להגיד ש... כאילו, לא זוכרת אם יש משפט כזה, שאם יש שתי קבוצות שהן באותו הגודל, אז בהכרח יש פונקציה הפיכה ביניהן? אני לא כך יודע מה זה גודל של קבוצה. כאילו, מספר האיברים. כן, אבל אם יש אינסוף, אינסוף זה לא מספר. נכון, אבל רגע, מה נתון על A? שהיא סופית או לא נתון על... שתהיה ריקה אפילו, או שתהיה R, אני מושג. מה שיש לי זה מה שאני עובד איתו. שוב, ההגדרה זה בגדרה חדשה, כן? לכן יש פה בולד ואנדרליין ומרכאות. סבבה. אני רוצה לעבוד עם מה שיש לנו בהגדרה.
אולי לא ספציפית בשאלה הזאת, אבל כאילו כן יש משפט כזה, אני, כאילו שאני חושבת מה שהיא אמרה. רק אם היא חד ערכית ואל. רק אם הקבוצות סופיות. משפט כן. שהופיע בהרצאה על גדלים של קבוצות, אני מניח שכל הקבוצות סופיות, כי דנו זה בנושא קובינטוריקה. גדלים של קבוצות אין סופיות, אלו דברים שלא הופיעו בקורס הזה. עוד שאלות על הסעיף הזה, חברים? אוקיי. השלב הבא זה לדבר על סימטריות. שאתם רוצים לבזר אותן, שיותר קל להסתכל. סימטריות, מילה הכי יפה בעברית, מה היא? יפה. X ו-Y שתי קבוצות ב-P של A, שיש להם זוג ביחס, צריך להראות שגם הזוג ההפוך נמצא. אז לפי ההגדרה אמרנו, מילות הקסם, לפי הגדרת היחס בשאלות האלה, ככה אמרנו בתרגול בזמנו, לפי ההגדרה, נתון שקיימת איזושהי פונקציה f מ-x ל-y, חד חד ערכית ועל, וצריך להראות שקיימת, כבר השתמשתי באות f, בוא ניקח אות אחרת, נגיד g, יודעים שזה אומר straight g homie מ-y ל-x, שהיא חד חד ערכית ועל. אמרנו את זה עכשיו בעל פה, מי זאת הפונקציה g? הופכית. הפונקציה ההופכית של f, נכון? אז אכן, מכיוון ש-f חד חד ערכית ועל, היא הפיכה, כלומר קיימת f מינוס 1 מ-y ל-x, והיא בעצמה חד חד ערכית ועל, כך g להיות ההופכית של f, מקיימת או עונה על הדרישות, whatever. פונקציה הפיכה מ-y ל-x. אחרונה, תמיד הבשרית יותר, אם כי לא יודע כמה זה קשה פה, הטרנזיטיביות תהיינה, רק לרשום אותה זה יותר ארוך, נכון? x, y ו-z נגיד, שלוש קבוצות ב-p של a, כך שגם הזוג x, y, זה y גדול, וגם הזוג y, z נמצאים ב-r, וצריך להוכיח ש-x ו-z נמצאים ב-R. שוב, מילות הקסם, לפי הגדרת היחס, נתון הפעם זה 2, רק לרשום את הנתונים, וזה תורך מהשאלה עצמה, נתון שקיימות f מ-x ל-y, ונגיד g מ-y ל-z, חד-חד ערכיות ועל, וצריך להוכיח שקיימת איזושהי edge, where is the edge, מ-x ל-z, שהיא חד חד ערכית ועל. יש למישהו idea מי תהיה הפונקציה h הזו? היה שאלה דומה, שרכבת את ה-h וה-h מינוס 1, זוכר? אני זוכר, כן, אבל השאלה אם זה משהו טוב, מה תהיה הפונקציה h? הרכבה של f וה-h פשוט. אז אומרים פה יפה, שוב, באמת. באמת מקביל ל באמת מקביל לשאלות ש נכון, אם f ו-g הפיכות אז גם ההרכבה שלהם הפיכה. נכון. המסקנה שלנו צריכה להיות על פונקציה מ-x ל-z. וואלה, כמה אני יודע? מ-x ל-y, מ-y ל-z. מה כבר יכולה להיות? מה כבר יכולות האופציות שלי? כן, תחת הנתונים בתרגיל. איזו פונקציה מ-x ל-z אני מכיר חוץ מהרכבה GLF, כן? אז בואו נתבונן. או, אכן, כמו קודם. נתבונן בהרכבה GLF. לפי הגדרת הרכבה, זו פונקציה מ-x עד ל-z. ומכיוון ש-f ו-g חד-חד ערכיות ועל, גם ההרכבה שלהן חד-חד ערכית ועל, זה סוג של טענה
מההרצאה, בתרגול הרלוונטי הזכרנו אותה, זה לא כזה מסובך להראות את זה, אבל זה נראה לי, כאילו, יותר מדי זמן בשביל רק טרנזיטיביות מתוך סעיף אחד, שהוא כולו 8 נקודות, אז אפשר להגיד טענה מהרצאה וזהו, אם לא יודע, בהרצאה פתאום זה לא היה או משהו כזה, וגם בתרגול זה לא היה, אז בוודאי שצריך להסביר למה הדברים נכונים, אבל אתם מכירים את הטענה הזאת, אני מניח שהיא הייתה באיזושהי קונסטלציה במהלך הקורס. כך, מה זה בעצם אומר? ההרכבה היא הפונקציה שאנחנו רוצים. סך הכל, משל לסיכום לא רגף אחד הפעם, התנאים, התכונות, נקראתי להם ככה בהתחלה, תכונות הדרושות מתקיימות, ולכן R הוא יחס שקילות על הקבוצה P של A. P של A. אוקיי. שאלות על מה שעשינו פה בסעיף ב', חברים. אוקיי. עכשיו בואו נסתכל על... סעיף גימל? אין זה לא עולה. תזכורת. לא יודע מי זה מזכיר, אבל סבבה. עבור שתי קבוצות x ל-y, אנחנו מסמנים ב-y בחזקת x את הקבוצה הבאה, קבוצת כל הפונקציות מ-x ל-y. בסדר, משום אצלי בראש תמיד זה מוזר, למה זה לא מהבסיס למעריך? אז פונקציות מהמעריך לבסיס. בסדר, המעריך זה התחום, והבסיס זה הטווח. אם בהרצאה משהו כזה יצא לכם קצת בקומבינטוריקה, לספור כמה פונקציות יש בין שתי קבוצות, אז אתם מקבלים... אפשר להסיק שמדובר באותו הדבר. יש לנו A קבוצה, אנחנו צריכים להראות שקבוצה הזו ו-P של A הן שקולות עוצמה. כמו שאני ארשום את זה שוב פעם פה, לא שלא נעלה כופה להסתכל על הלבן. TA קבוצה, צריך להראות שקיימת פונקציה חד-חד-ערכית ועל, F, אולי שתראה את זה, אני אעשה F גדול, יש F קטן. צף גדול, איך תראו למה צף גדול? מ-P של A ל-0-1 של A או להפך, כן. ראינו בסעיף הקודם שזה לא משנה. עכשיו יש כאן טריק. כן, פונקציה כזו, זה אולי בצבע אחר, זה הסבר יותר לעצמנו. פונקציה כזו צריכה לקבל קבוצה, או אם נדייק, תת קבוצה של A, ולהחזיר פונקציה. פונקציה של פונקציות. אם נדייק, נחזיר פונקציה שהולכת מ-A ל-0-1. כן? שסך הכל יחסית מרשים, והשאלה היא בעצם ברמה האינטואיטיבית. בסדר, ברמה האינטואיטיבית. איזה כלל אפשר לנסח בעברית, באינטואיציה, שמקשר בין קבוצות לבין פונקציות של 0 או 1? אולי שהפונקציה תקבל מקור עם שני איברים לכל היותר? מה הכוונה? אני יש לי עכשיו, יש לי נתונה לי איזושהי קבוצה, בוא נקרא לה B, בסדר? אני רוצה בהתאם לבי הזאת לנסח איזשהו כלל. כלל שאומר, תשמע, אם ככה אז 0, אם ככה אז 1. אולי אני אמר את זה יותר טוב, כן? ונסוח מעט אחר. נכון, אבל אתה רוצה גם לשמור על חד-חד ערכיות. כן, מן הסתם. אתה חייב שיהיה לך שני קלטים. אז לא. לתוך המקור. לא כל כך אחד, כן, אני אומר, אבל איזה כלל מהצורה, אם ככה אז 0, ואם ככה אז 1, שמתאים, כן, שמתאר בעצם, שבעצם מתאר. אתה יכול לעשות מודולו נגיד. מה זה מודולו? שאם, לא, כאילו אם המספר זוגי, אז תביא אפס. אין לי מושג מה הקבוצה, זה קבוצה של כיסאות וחתולים, אני לא יודע מה מספר זוגי. הבנתי. יש גם הצורה, מתאים לבי. אפשר לנסח, עזבו, יותר ביותר, ביותר, פחות גיבורים, אפשר לנסח באמצעות B. יש לי קבוצה B, בסדר? ואני רוצה לקחת איברים,
ונסח על האיברים איזשהו כלל. אם הם עושים משהו מסוים, אז אני שולח אותם לאפס, ואם הם עושים משהו מסוים, אז אני שולח אותם לאחד. כשהכלל צריך להיות תלוי בקבוצה B. אפשר כמובן להגיד, תשמע, התמונות זה רק 0 או 1. אז אתה יכול להגיד שאם ככה אז 0, ואם לא ככה אז 1. וכמו שאוהבים להגיד במדעי המחשב, ובמקומות אחרים, אלגברה בוליאנית וכאלה, אם ככה אז 1, ואם לא ככה אז 0. תמונות של 0 ו-1 הן מאוד מאוד חשובות. כן, האור דולק אז 1, האור מקבוי אז 0. הביט מאחורה הוא 1 או 0. תמיד ככה, בפועל. אבל יש לי עכשיו קבוצה B, ואני רוצה לנסח כלל של זה 0 או 1 באמצעות הקבוצה B הזאת. אם משהו קשור ל-B, אז 1, ואם משהו קשור ל-B לא קורה, אז 0. יש לי מישהו רעיון לכלל כזה? לפני שאני בפועל אתן את מה שיש לי בראש? תראו. מה זאת אומרת איזה כלל, אלעד? אני אומר ככה, בסדר? כן. יש לי בקורס קבוצה של סטודנטים. זה הקבוצה B. ואני מגדיר את הכלל הבא. מי שקיבל 60 ומעלה, סמן לו 1. מי שקיבל מתחת ל-60, סמן 0. הכלל הזה אני מנסח בהתאם לציון שהם קיבלו. אני רוצה לנסח כלל בהתאם לקבוצה B. איכשהו לקבוצה B, תגיד, תשמע, אם ככה וככה, אז נקבל 1, אם לא ככה וככה, אז נקבל 0. כשבככה וככה זה צריכה להופיע באיזושהי קונסטלציה, הקבוצה B. כי הרי לכל קבוצה אני רוצה להתאים פונקציה כזאת, שהיא בעצם הכלל של 1 או 0. הפונקציה שיש בה אולי הוא... מה זה? אולי האינדקס של הקבוצה? מה הכוונה האינדקס? יש הרי מספר מסוים של קבוצות, נכון? אולי אין סוף. של פונקציות, כאילו. אולי אין סוף, אני לא יודע, זה בעיה. תזהרו מספרים ואותיות, הם לפעמים מכלילים יותר מה שאנחנו חושבים. אז תראו, אני חושב בראש על הכלל הבא. לוקח איבר, אם הוא שייך ל-B, אני אומר שהוא מחזיר 1, ואם הוא לא שייך ל-B, אני מחזיר 0. אז בהינתן קבוצה B, איזושהי קבוצה B ששוב מוכלת ב-A, שייכת ל-P של A. בואו נסמן ב-F של B את הפונקציה שהולכת מ-A ל-0-1 הבאה. מה זה F של X? אני רושם פה פונקציה מפוצלת. תרגלנו מסוגריים מסוגסלים. לא צריך 5, 2 מספיקו. 1 אם x שייך ל-b, ו-0 אם x לא שייך ל-b. f של b, בוא נקרא לה שהיא מתאימה ל-b. כל b והפונקציה שלה. לא מזיק כמובן לתת דוגמאות. למשל, אם a, כדוגמה הפשוטה, זה 1, 2, 3, אז הפונקציה שמתאימה לקבוצה, בוא נגיד 1, 3, היא הפונקציה הבאה, זאת שאת האיברים בקבוצה שולחת ל-1, ואת האיברים שלא בקבוצה שולחת ל-0. והפונקציה שמתאימה לקבוצה, בוא נגיד b שווה קבוצה ריקה, היא הפונקציה הבאה. כל איבר שלא בקבוצה שולחת ל-0, אבל כל איבר לא בקבוצה, זה שולחת אותו ל-0. ואת זה אני ארשום אפילו בשחור של הליקס שלנו, כלומר, אם האיבר שייך ל-B, הוא נשלח ל-1, אחרת הוא נשלח ל-0, ואם לא, יש מפורשות, ואם לא, האיבר לא שייך ל-B, אז הוא נשלח ל-0. לכל קבוצה B יש פונקציה כזאת משלה. כל קבוצה B מגדירה פונקציה כזאת, פה לא טרחתי בצבע זית,
אבל כאן טרחתי לשים את ה-F של B. כל קבוצה B עם ה-F שלה. הטענה שלי זה שזו התאמה חד-חדרכית ועל. כלומר, אם לוקחים שתי קבוצות B שונות, אז מקבלים פונקציות מתאימות להן שונות, ובאמת שלכל פונקציה מפה יש את ה-B שמתאימה לה. לחלופין, יכול להסביר למה הפונקציה הפיכה על ידי זה שיש לה הפריד. אבל קודם כל, מה בכלל הפונקציה שאני מגדיר? אז כעת, לא בשחור, לא בצבע זית, אלא בשחור, נגדיר פונקציה שלוקחת קבוצה ומחזירה פונקציה קטנה באופן הבא, כל קבוצה B מותאמת לפונקציה F הזאת שלה. למשל, הקבוצה 1, 3 תשלח לפונקציה הזאת. הקבוצה הריקה תשלח לפונקציה הזאת. כלומר, זו דוגמה ספציפית, צריך להסביר למה זה נכון בכל כללית. בסדר, הטענה היא ש-F חד חד ערכית ועל. כלומר, הפיכה. אני לא יודע מה היא יותר קצר, להסביר למה היא חד ערכית ועל, או להסביר מהי ההופכית שלה על ידי הרכבה. לפני שאני אמשיך להתלבד, שאלות על הדברים שרשמנו עד לכאן? ה-FB זה כאילו מה שחוזר כאילו מה-P של A ל-0-1, כאילו מהפונקציה שצריך להראות עליה? לא הבנתי את השאלה. מה זה ה-F של B? זה כאילו מה שאני מראה F של B זאת או זאת? לא, הקטנה. F של B זה הפונקציה שהגדרתי אותה פה, גם אנו בעברית. לוקחת דבר, אם הוא ב-B, שולחת אותו ל-1, אם הוא לא ב-B, שולחת אותו ל-0. לא, נכון, אבל מה היא מסמלת לי? כאילו, מאיפה הבאתי אותה? מהקבוצה הזאת, עוד פעם. מפונקציות מ-A ל-0-1. הרי זה מה שאת צריכה לעשות. למצוא פונקציה חד-חדרכית ועל בין שתי הקבוצות האלו. לקחת קבוצה ולהחזיר פונקציה. אז בהינתן קבוצה, איזה פונקציה אני יכול להגדיר באמצעותה? נתתי פה דוגמה, מן הסתם, לא דוגמה יחידה. אז הפונקציה שחוזרת זה ה-F הגדולה הזאת שלמטה? כאילו בסופו של דבר? הפונקציה ה-F הגדולה היא זאת שלוקחת קבוצה ומחזירה לך פונקציה במרכאות קטנה, מ-A ל-0-1. זאת היא הפונקציה במרכאות הקטנה. ולכן אמרתי, F גדול היא בסו-קולד פונקציה של פונקציות. כן? פונקציה שמקבלת כקלט קבוצה ומחזירה בעצמה פונקציה אחרת. אלעד, ה-F של B קטנה. כן. אתה טוען שהיא חד ערכית ועל, או שאתה מדבר עכשיו על ה-F הגדולה שתיתן לה... על ה-F הגדולה. על ה-F הגדולה. ה-F הקטנה, ברוב המצויות כנראה שהיא לא חד ערכית ועל, כי B יכולה להיות גדולה מאוד והיא גדולה מאוד. היא הולכת רק ל-0 ו-1. אבל F גדולה הגדרת כ-F קטנה. כאילו, מה השוני? זאת היא מקבלת קבוצה, אבל אז היא מציבה את הערכים מהקבוצה, את האיברים שלה ב-F קטנה, נכון? אז אני אומר, הפונקציה הזאת, F הקטן פה, מה הקלט שלה? איברים. איברים מקבוצה. 1, 2, 3. כן. הפונקציה F הגדול, מה הקלט שלה? קבוצה. זה לא אותה פונקציה, נכון? אבל בסוף היא מממשת, זה הרכבה, כן? סוג של הרכבה כזה, היא מממשת על הקבוצה את הפונקציה F קטנה. לא, זה לא הרכבה. לא, לא. הפונקציה F קטנה, אני לא מפעיל אותה על הקבוצה B. היא מוגדרת באמצעות הקבוצה B, אבל אני מכניס לתוכה איברים בודדים של A. ואז היא אומרת, אם הוא שייך ל-B שיהיה 1, אם הוא לא שייך ל-B שיהיה 0. אוקיי. אתה יכול להכניס כאילו כקלט ל-F גדולה, אתה יכול להכניס את A. למשל, או קבוצה ריקה, או כל קבוצה שמוכלת ב-A. הבנתי. אני אקבל בתמורה פונקציה בכל פעם אחרת, זו פחות הטענה שלי, שהיא אחד אחד עקיבה עליה. פונקציה שהקבוצה B בהחלט מגדירה אותה, אבל זה לא פונקציה שפועלת על B, היא פועלת על כל האיברים הבודדים של A, וממיינת אותם ל-0 ו-1. אבל אם תיתן ל-F גדולה קבוצה במקור, A גדולה שהיא מוכלת ב-B. לא, פשוט אנחנו לבוא בסימונים. A זה הקבוצה שבה הכל מוכל, כן? נכון. B מוכלת ב-A, אמרנו. B מוכלת ב-A, נכון. ואם תיתן ל-F גדולה, פונקציה שמוכלת ב-B למשל.
בסדר, נגיד קבוצה C, סליחה, לא פונקציה, קבוצה. קבוצה C. B זה לא מישהי ספציפית, כן? B זה עכשיו משהו כללי. בהינתן, B שייכת ל-B של A, כלשהי, לכל B מוגדרת הפונקציה F הקטן. לכן גם נתנו פה שתי דוגמאות. בהינתן A מסוימת, נתנו שתי דוגמאות לקבוצה B, ומי הפונקציה F הקטן שמוגדרת באמצעות הקבוצה הזאת. אנחנו גם רואים שכשה-B היא קבוצה אחרת, ה-F הקטן היא פונקציה אחרת. עכשיו, הטענה היא ש-F הגדול, הכלל שאומר, בהינתן קבוצה B, זאת ה-F שלה, היא חד-חד ערכית ועל. אם אני מכניס שתי קבוצות B שונות, הפונקציה שמתאימה להן שנקבל היא פונקציה שונה. דבר שני, לכל פונקציה פה, יש קבוצה B שמתאימה לה. כל פונקציה פה היא בעצם פונקציה שאומרת עבור איזושהי קבוצה, האיברים שייכים לקבוצה הזו, האיברים לא שייכים לקבוצה הזו. עושה את המיון ביניהם. שאלות נוספות על מה שרשמנו עד עכשיו, חברים. תראו, הטענה שהפונקציה הזאת שלוקחת איבר ומחזירה, לוקחת קבוצה, סליחה, מחזירה, כובע הוא, זה התאמה חד-חד-ערכית ועל. במילים אחרות, הפיכה. כמו שאמרתי, מתלבטת האם יותר קל להראות שהיא חד-חד-ערכית ועל בנפרד, או להצביע על הפונקציה ההופכית שלה. כלומר, בהינתן פונקציה, מי הקבוצה שהתאימה לה? מי הקבוצה שהגדיר אותה? אם אני נותן לכם איזושהי פונקציה, מי הקבוצה B שמתאימה לה? אני אשום את זה בצבע אחר, ואז נחליט מה יותר קל לדעתכם. מה פחות קשה? אז הרעיון הוא, כדי להוכיח שהיא הפיכה, צריך להסביר למה יש התאמה הפוכה בין פונקציות מ-A ל-0-1 לקבוצות ב-P של A. כלומר, בהינתן איזושהי פונקציה כלשהי, F מ-A ל-0-1, להסביר מדוע קיימת איזושהי קבוצה B ב-A, כך ש-F זו בעצם ה-F של B. סתם בשביל הדוגמה, למשל, אם אני זורם עם העובדה ש-A היא הקבוצה הזאת, בואו נתבונן בפונקציה הבאה, סתם בשביל הדוגמה, בסדר? פונקציה, אני אדגיש אפילו, פונקציה F מ-A ל-0-1 הבאה. סתם בוחר פה, כן, זו דוגמה. F של 1 נגיד זה 1, F של 2 נגיד זה 1, ו-F של 3 לצורך הדוגמה זה 0. איזו קבוצה מגדירה את הפונקציה שלנו בתור ה-F שלה? כלומר, אם אתה שייך לקבוצה אז אתה 1, ואם אתה לא שייך אז זה 0. אם אני מסתכל טוב על הפונקציה, 1, 2. הפונקציה שלנו, f של x, זה בעצם f של, כאילו איזה, מהי הפונקציה, כן? שאני שומע את זה מפורשות בפונקציה מפוצלת. זה 1 אם x שייך ל-1, 2, וזה 0 אם x לא שייך ל-1, 2. כלומר, הקבוצה b המתאימה, היא 1, 2. כך באמת הפונקציה F הזאת שווה ל-F של B. אם האיבר שייך לקבוצה זה 1, אם האיבר לא שייך לקבוצה אז זה 0. באופן דומה, זו דוגמה נוספת, אם נתבונן בפונקציה F מ-0 מ-A ל-0-1 הבאה, נניח ש-1 פה גם הולך לאפס, בסדר? אז מי בעצם מגדירה את הפונקציה שלנו? בואו נשים לב.
מתי הפונקציה שווה ל-1 ומתי היא שווה ל-0 כתלות בהיכן x נמצא? במקרה של הדוגמה הזאת, אם x שייך לקבוצה של 2, אז הפונקציה שווה ל-1, ואם x לא שייך לקבוצה של 2, אז הפונקציה שווה ל-0. כלומר, ה-so-called b המתאימה הזאת היא הקבוצה של 2. הקבוצה 2 היא הקבוצה שבפועל בהינתן הפונקציה הזאת מגדירה את f. אם אני שייך ל-2 אז זה 1, אם אני לא שייך ל-2 אז 0. ואותו דבר פה. אם אני שייך ל-1-2 אז אני 1, ואם אני לא שייך ל-1-2 זה 0. הטענה שלי, שאני יכול לנסח את הנקודה הזאת, איך מתוך הפונקציה להבין מי הייתה הקבוצה שמתאימה לה, באופן פורמלי, לקרוא לזה פונקציה גדולה, וזאת הייתה f, שהשנייה תהיה g, ולהסביר למה f ו-g הן ההופכיות אחת של השנייה. לחלופין, להסביר למה f היא חד-חד ערכית ועל, כל תכונה בנפרד. בפועל, כמו שאתם יודעים כבר, להראות שהיא פונקציה היא על, למצוא את מי נתן לי, זה די דומה לתהליך של בוא נמצא את הפונקציה ההופכית, זה להתחקות אחרי מי היה המקור, אז אם כבר, אז כבר, אני חושב שעדיף לעשות את הדרך של בוא פשוט נמצא את הפונקציה ההופכית. אז איך אני יכול לנסח את את הכלל הזה? יש לי מישהו רעיון? בהינתן קבוצה, איך אני מתאים לפונקציה? זה רשמתי פה. מגדיר את הפונקציה שכל האיברים בקבוצה הולכים ל-1 והשאר ל-0. אבל הפוך. בהינתן פונקציה, מי הקבוצה שבפועל גורמת לה להיראות ככה? למה בפונקציה הזאת הקבוצה היא 1-2? למה בפונקציה הזאת הקבוצה היא 2? מה קורה כאן בעצם מאחורי הקלעים באופן כללי? יש לי מישהו רעיון? כל מי ששווה 1 כאילו יהיה בשורה העליונה. כן, אז אתה אומר לי, הקבוצה B היא קבוצת האיברים באופן כללי. הקבוצה B שמתאימה לפונקציה F היא קבוצת האיברים שהתמונה שלהם היא 1, נכון? פה 1 ו-2 התמונה שלהם זה 1, אז הקבוצה המתאימה זה 1-2. פה רק התמונה של 2 זה 1, אז הקבוצה המתאימה היא 2. ועל זו הדרך. איך אני קורא בשפה המתמטית המקצועית לקבוצה שהתמונות שלה, תמונות של כל איבריה, תמונת כל איבריה ביחיד בעצם, היא 1, זו תמונה הפוכה של 1. B צריכה להיות התמונה ההפוכה של 1. אז אם אנחנו דייק יותר, אז זה לא איבר בודד, אלא קבוצה. יש הרבה איברים שהולכים ל-1. כלומר, מה התכלס שלי הפורמלי עכשיו? מצד שני, בואו נגדיר, נקרא לג'י גדול, אחרי ה-F הגדול, פונקציה מ-0-1 בחזקת A אל P של A, באופן הבא, g גדול לוקחת פונקציה ומחזירה את התמונה ההפוכה של הקבוצה 1. קבוצת כל האיברים שהתמונה שלהם היא 1. ככה אני לוקח פונקציה, מחזיר קבוצה. הטענה שלנו היא ש-g היא ההופכית של f גדול. מינוס 1 זה g. מה בעצם צריך להראות? הרי זה הופכית. אני רוצה לדבר על זה בדרך השפה של הרכבה. מה צריך להראות? מצד אחד, שלכל קבוצה B ששייכת ל-A, מתקיים שאם עושים את הרכבה G של F של B, מקבלים את B. מצד שני, שלכל פונקציה ב-0-1 בחזקת A, אם עושים את ההרכבה F של G, לא קורה כלום. כלומר, ששתי ההרכבות הן פונקציות הזהות. זה מפורשות? למה שעושים את ההרכבה של G על F גדולה זה לא קורה כלום?
וגם הפוך, כי אני רוצה להראות שהן הופכיות אחת של השנייה. זו הטענה, אם אני מוצא קבוצה, אני יודע מי הפונקציה שהיא מגדירה, אני יודע מי הפונקציה שהיא מגדירה, כמו שגם הסברנו עכשיו עם התמונה הפוכה ושתי הדוגמאות שעשינו, אנחנו יודעים מי הקבוצה שהיא תימה לה. ואז בעצם ההתאמה היא לשני הכיוונים. טוב. עכשיו השאלה היא למה זה ככה? כן? אז בואו נראה מאיפה באנו להתחיל. אז אם כן... מה זה G של F של B? לפי ההגדרה סימנו את F של B ב-F קטן. בפונקציה הזאת. אז יש לנו כאן G של F של B, ולפי ההגדרה של הפונקציה G, שהיא מקבלת פונקציה, היא שולחת אותה לתמונה ההפוכה של 1. כלומר, יש כאן F מינוס 1 של B של 1. עכשיו, מה זה F מינוס 1 כשמדובר בפונקציה B? אז כעת, אני יודעים ש... F של B, כשמציבים ב-X, זה 1, אם ורק אם X שייך ל-B. נכון, זאת היא בעצם ההגדרה של הפונקציה B, F של B, סליחה. כלומר, מתי איבר שייך לתמונה ההפוכה של B? סליחה. מתי איבר שייך לתמונה ההפוכה של 1? אם ורק אם הוא שייך ל-B, כי הרי F של BX, אני אשלות מפורשות, נזכיר מה זה תמונה הפוכה בהגדרה היבשה, מכיוון ש-FB של X שווה 1, אם ורק אם F X שייך ל-F מינוס 1 של B, של הקבוצה 1, זאת ההגדרה של תמונה הפוכה, מתי איבר שייך לתמונה ההפוכה? אם התמונה שלו שייכת לקבוצה, אנחנו מקבלים ש-X שייך ל-B, אם ורק אם X שייך ל-F מינוס 1B של 1, אבל זו ממש ההגדרה של שוויון בין קבוצות. איבר נמצא פה, אם ורק אם הוא נמצא פה. קבוצה B שווה ל-F מינוס 1 של B. אז יש לי פה B, זה שוויון אחד שרציתי לקבל. שאם אני לוקח את הקבוצה B, שולח אותה לפונקציה שמתאימה לה, ואת הפונקציה מחזיר חזרה לקבוצה, אני מקבל את אותה הקבוצה, זה בטעות משהו אחר. יש גם את השוויון השני, יש גם את השוויון השני, כדי שנעשה אותו שאלות על מה שרשמנו פה בשוויון הראשון. אז מה קורה בשוויון השני? שוויון השני הוא מצד שני, משנייה רושמת F של GF, זה F של הקבוצה F מינוס 1 של 1, ולפי ההגדרה של F, אנחנו מקבלים פה פונקציה. כן? אם אתם רוצים ממש לרשום, אפשר להשקיע, אבל נראה לי אפשר לסמן את זה ככה באופן קצת חפרי. כן, תראה, אולי אני אחד נסיים, ואז אני אעיר איך אני אפשר לסדר את זה יותר קצת פורמלית. מה הפונקציה? זה אחד, אם אני שייך לקבוצה שבפנים, שזה זאת, אוי נו. אחד, אם אני שייך לקבוצה בפנים, שזה זאת, ואפס, אם אני לא שייך אליה. אפשר אותו טיפה לרווח. אם רוצים להסתכל, זה הכלל של הפונקציה F גדול. כשהיא מקבלת קבוצה, היא מחזירה את הפונקציה הבאה. X נותן לי 1 אם הוא שייך לקבוצה, ו-0 אם הוא לא שייך. הקבוצה שעכשיו F גדול מקבלת כקלט, זו התמונה ההפוכה של 1. עכשיו, הטענה שלנו שהפונקציה הזאת היא בעצם הפונקציה F. חזרנו לאותו דבר, ולא עשינו כלום,
למה זה נכון? מכיוון שיש בטווח של F רק שני איברים, או 0 או 1. באופן כללי, אם היה שם הרבה איברים, אז להגיד שאני לא שייך לאחד, יכול להיות או שאני 0, או שאני 2, או שאני 15, אבל פה יש לי רק שתי אופציות. או שה-X הזה הוא 0, או שה-X הזה כאילו הוא הולך ל-0, או שה-X הזה הולך ל-1. פה בתמונה הפוכה, או שאני בתמונה הפוכה של 1, או שאני בתמונה הפוכה של 0. אין 0, כן? אין אופציה אחרת, מכיוון שיש לנו רק שני איברים. אז מכיוון ש... F היא פונקציה מ-A ל-0-1, X לא שייך לתמונה ההפוכה של 1, פירושו X שייך לתמונה ההפוכה של 0, ברך לי פה הסמן, X שייך לתמונה ההפוכה של 0, כלומר, מהי הפונקציה שלנו? היא נותנת 1 אם x שייך לתמונה ההפוכה של 1, והיא נותנת 0 אם x שייך לתמונה ההפוכה של 0. לפי ההגדרה של תמונה ההפוכה, אפשר לרשום את השוויון הבא, במקום x שייך לתמונה ההפוכה, לרשום f של x, שייך לתמונה, ו-f של x שייך, במקום אמרנו לא שייך ל-1, זה שייך ל-0. אז למה שווה הפונקציה הזאת? היא 1 כש-fx שווה 1, והיא 0 כש-fx שווה 0. כך, הפונקציה f גדול של g גדול של f קטן, שולחת את x ל-1, כאשר f עושה זאת, ושולחת את x ל-0, כאשר f עושה זאת. כלומר, לא משנה מה הקלט שנציב, הפונקציות f של g של f ו-f, תשלחנו אותו לאותו מקום, לכן, לפי ההגדרה של שוויון פונקציות, אותה תמונה לכל מקור, כמובן שלא כולם הולכים לאותו דבר, אלא הכוונה היא שלכל מקור יש אותה תמונה בשתי הפונקציות. כן, זה שזה אותה. לכל מקור, נקבל שוואלה באמת, F גדול של G של F, שווה ל-F הקטן. מגיע לנו עכשיו הנדרש. והתאמה, בין הקבוצות לפונקציות היא חד חדרכית ו-R, באופן שבו הגדרתי אותה. כמובן שחשוב לי להדגיש עוד פעם, זה כמובן לא, זו כמובן לא הדרך היחידה להגדיר את הפונקציה. קודם כל יכולתי להגדיר ש-B היא בדיוק ההפך. כל האיברים ששייכים ל-B שילכו ל-0, וכל האיברים שלא שייכים ל-B שילכו ל-1, אבל אפשר גם... לסדר פונקציה אחרת. שאלות על הדברים שרשמנו פה, חברים? ריאד, אתה יכול להסביר כאילו בקצרה מה זה ה-0, 1 וה-A מלמעלה? כאילו לחדד? 0, 1? אני גם מסכים אותו בשאלה. זה סימון לקבוצת כל הפונקציות. מ-A ל-0, 1. תזכור את פה. כלומר, תזכור אותי באופן כללי, לאו דווקא במקרה הספציפי הזה. שיסמן קבוצה בחזקת קבוצה, הכוונה היא לקבוצה של פונקציות, שהתחום שלהן זה הקבוצה שבמעריך, והטווח שלהן זה הקבוצה שבבסיס. סבבה. וכאילו, כל הפונקציות שעשית, שהגדרת להן לא כאילו חד-חד ערכיות ועלה, זה איך כאילו הרכבה שהן כן? זה שהיא... פונקציות, הפונקציות הקטנות עצמן לא, כמו שגם שאלו מקודם. כן. אבל הפונקציה הגדולה, זאת שלוקחת איבר ומחזירה, לוקחת קבוצה, סליחה, ומחזירה פונקציה, או להפך, היא כן חד-חד ערכית. כמו שאנחנו ראינו גם בדוגמאות שלנו. אני הכנסתי פה של הדוגמה שתי קבוצות שונות, 1-3 מצד אחד, קבוצה ריקה מצד שני,
והקבוצות שנגדירו, הפונקציות, סליחה, שנגדירו, אלו פונקציות שונות. מה שעכשיו בתחלת שונה ממה שעכשיו בתחלת. ההתאמה בין קבוצה לפונקציה היא חד-חד-ערכית. כל פונקציה בפני עצמה כנראה שלא חד-חד-ערכית. חלק הולכים לאפס, חלק לאחד. אבל ההתאמה במרכאות הגדולה מלמעלה במקרו, כל קבוצה מתאימה לפונקציה, ההתאמה הזו היא חד-חד-ערכית ועל. סבבה. יש לך איזה טיפים לתת לכל מיני שאלות בסגנון הזה או בסגנון דומה, נגיד, כמו שאמרת, קבוצה של 0-1, אז בדרך כלל אנחנו עושים פונקציה שבודקת שייכות, וכדי להפוך נגיד פונקציה כזאת לחד-חד ערכית ועל, אז שמים אותה בעוד פונקציה, אבל יש עוד איזה טיפים, דברים בסגנון כזה. זה משהו, בסופו של יום הרי זה משהו... משהו מאוד ספציפי, כן, זה לא שבכל שמבחן תמיד יש, נראה לי, לא יודע, שאלות על 0-1 וכיוצא בזה. הטיפים כרגלם הם תמיד אותם טיפים, קודם כל זה קשה, נקודה. אם זה היה קל, אתם יודעים מה קורה, אתם לא רוצים שזה יקרה. דבר שני, אנחנו צריכים ככל הניתן לרשום על עצמנו בצד דוגמאות, מה הדברים אומרים בעברית, כמה הם מסתדרים, לכן שימו לב, השאלה הזאת, רוב מה שכתבנו אפילו, זה בכלל לא הפתרון. זה הערות בצבע זית. כן, מה בעצם אני רוצה לעשות? להבין עם עצמי צעד צעד. ואז אני צריך לקוות שאני אוכל לעשות את הקפיצה. כן, לגשר על הפער בין מה שכבר הספקנו לרשום לבין מה שאנחנו רוצים לרשום פורמלית. כן, לא רק בצבע זית. יש סוגי שאלות מסוימות שחוזרות על עצמם בדרך כלל, שכאילו אוהבים לשאול? תראה, אתה יכול לעשות את האינטרפולציה בעצמכם מתוך מבחנים שנים קודמות. א', אין ספק כאילו קומבינטוריקה, מן הסתם קשה שלא יהיה, נכון, כסתמית נמצא. מן הסתם גם, אני לא רוצה להבטיח דברים, יש תשיבו, תקחו פה עכשיו מסקנות, אבל מן הסתם החלה וההדחה, כי זה פשוט ארוך, אז זה טוב לשאול במבחן. ויחסי שקילות, דברים שתמיד מופיעים, גם בתרגול עצמו אמרנו, גם עכשיו פנטנו את הסעיף ב', מילות הקסם, מילות הקסם. תמיד זה יהי, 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 לפי, לפי, לפי. הדברים מסתדרים ככה תמיד שזה מופיע. בפועל, לדעת איזה שאלות אני מצפה שיופיעו, לא, אתם יכולים לעשות בעצמכם את המשחק מתוך המבחנים שנים קודמות. נסתכל כמה מבחנים פתרנו ולראות... אלעד, יש זמן לעוד איזה שאלה קטנה? יש הרבה שאלות שערכו במייל, אין הרבה, כבר הזמן הולך מתקצר, אבל יש שאלות בתור, כאילו. שלא נעשה לך על השאלה הזו, חברים. מה זה? לחזור איך עשית את השוויון למעלה עם ה-FB, כאילו, B שווה ל-FB מינוס 1. אז שוב, ההגדרה של FB אומרת את זה. הפונקציה שולחת את X ל-1, אם ורק אם הוא שייך ל-B. ההגדרה של תמונה הפוכה אומרת את זה. F של, FB של X שווה 1, אם ורק אם X שייך ל-FB מינוס 1 של 1, זה התמונה הפוכה שלי. אז יש לי פה שני אם ורק אם, שביחד נותנים לי X שייך ל-B, אם ורק אם התמונה של X שווה ל-1, אם ורק אם הוא שייך לתמונה הפוכה של 1. עכשיו X שייך לפה, אם ורק אם הוא שייך לפה, זה ממש ההגדרה של שוויון קבוצות. וקבוצות האלו שוות. הבנתי, ואתה רושם הקבוצה של אחד כי זה כאילו כמה נשלחים לשם? כן, תמונה הפוכה ותמונה, תמונה ותמונה הפוכה זה פעולות על קבוצות. אז אנחנו צריכים לסמן לקבוצות. נו. שאלות למישהו על השאלה הזו, חברים? אוקיי, אז באמת אין לנו עוד הרבה זמן, אבל יש לי פשוט שלחו פה מגוון שאלות, בואו נסתכל על השאלה הזו, לפי הסדר נראה לי שלחו אותן. אז רגע. לא, כן. זה ממתי? מועד א' של 2023.
מועד. מועד א', סמסטר א', תשפג. אין, אתם יודעים, מבחנים של ממש בדידה חוץ מזה, נכון כמו שדיברנו על זה? אלא כאלה מאוד עתיקים. אם זה 18, אני רוצה להאמין שזה יהיה גם משהו כזה. 11? 12? 11 וחצי? אוקיי, תהיה אי קבוצה, יש בה לפחות שני איברים. אני מגדיר פונקציה שלוקחת זוג סדור, איבר מהקבוצה ותת קבוצה, ומחזירה לנו קבוצה של קבוצות באופן הבא. F של X פסיק B זה כל הקבוצות שמוכלות ב-B ו-X שייך להן. כרגיל, הדברים מוזרים, מאוד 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 כדאי לרשום אותם בעברית. אז מה בעצם הפונקציה עושה? לוקחת איבר וקבוצה, ומחזירה קבוצה של קבוצות, אלו קבוצות, הקבוצות שמוכלות בקבוצה, והקבוצות שהאיבר שייך להן, מצד אחד, ומוכלות בקבוצה, מצד שני. למשל, סתם יש לדוגמה, נניח שהקבוצה A זה 1, 2, 3, אז F של 1 והקבוצה 1, 2, זו קבוצת כל הקבוצות D, אתם יודעים, סימנים? קבוצת כל הקבוצות D, שמצד אחד מוכלות ב-1, 2, ומצד שני, האיבר, שזה אחד שייך להם, ויש שתי קבוצות כאלה, נכון? זה הקבוצה של אחד והקבוצה של אחד שתיים. בואו תתנו לי דוגמה נוספת לאיבר וקבוצה, ותאמרו לי, תחת ההנחה שאי זה אחד, שתיים, שלוש, תאמרו לי לאן זה הולך. אז איזה איבר אתם רוצים מהקבוצה שנשים? יש למישהו רעיון? אחד והקבוצה שלוש. אחד והקבוצה של שלוש? יאללה, שיהיה. אני צריך לרשום את כל הקבוצות D שמוכלות בקבוצה של שלוש, ומצד שני שאחד שייך להן, אין קבוצות כאלו. נכון? אין קבוצות שמצד אחד מוכלות בשלוש, מצד שני האיבר אחד שייך להן, אז זה קבוצה ריקה. וכמובן אפשר לתת כאן מגוון דוגמאות נוספות. כיד הדמיון הטובה עליכם. אוקיי. בואו נסתכל על א'. צריך להראות ש-F איננה חד חדקית. שימו לב שהתרגיל לא בא לריב. אומר לנו מראש זה חד חדקית, אנחנו רוצים להסביר למה. לא חד חדקית, סליחה. אז למי יש רעיון ואידיה? תסתכלו על הדוגמאות שלנו. זה חלה, לא, אומר, הדוגמאות היתרון שלהם הוא כפול. הן גם עוזרות להתחיל לנסות לקרות להבין מה קורה, אבל גם בדרך כלל עוזרות לסעיפים הקלים יותר, שצריך להפריך או משהו כזה. כל מה שצריך להראות למה היא לא חד חד ערכית. אולי להראות שיכול שזה לא עובד לכיוון ההפוך. לפי מה? אולי פשוט להראות שזה לא עובד לכיוון ההפוך. מה הכוונה עובד לכיוון ההפוך? כביכול אם אנחנו מתחילים קבוצה של, קבוצה של קבוצות של אחת ואחת שתיים, אנחנו נקבל משהו אחר אולי? לא יודע מה, מה זה נקבל, כן, יכול להיות שהיא לא על גם, כן, אולי אין לו הופכית בלי קצת. לקחת שני איברים שונים, שני איקסים שונים, ולהראות שהם שניהם שווים לקבוצה ריקה. זה באמת מה שיענה לי על לא חד-חד ריקיות, אם נראה כאן צריך לקחת שני זוגות של איבר וקבוצה, איבר וקבוצה, ולהראות שהם נותנים לי את אותה תמונה. שכמו שאמרתי, תסתכלו שוב על הדוגמאות. למה קיבלתי פה קבוצה ריקה? כי זה דווקא 1 ודווקא 3, פה משהו יותר כללי. אם הייתי לוקח פה 2, זה היה משנה? אם הייתי שם פה 2, זה היה משנה? ברגע שהאיבר שאני לוקח לא שייך לקבוצה שאני לוקח ביחד איתו, התוצאה תהיה קבוצה ריקה. אין קבוצות שגם יהיו מוכלות בקבוצה, וגם האיבר יהיה שייך להן. הרי האיבר לא שייך לקבוצה עצמה. אז א', בואו נתבונן עם הגוונת הדוגמה שלנו, בזוגות
בואו נראה בקבוצה A, 1, 2, 3, בסדר? ובזוגות, נניח 1 פסיק הקבוצה 3 ו-2 פסיק הקבוצה 3, של הדוגמה. שניהם כמובן שייכים ל-A כפול P של A. נקבל למה שוות שתי התמונות שלהן, נשים במטריצה ש... פוס פחום מקום לאחר מכן ב-PDF. F של 1, 3, וואלה, קרשם את זה כבר פה. נראה מעתיק לי את זה, אבל בצבע נורמלי. יפה. ו-F של 2, 3, שיט די דומה. מקבלים קבוצה ריקה. בשני המקרים מקבלים קבוצה ריקה. אני חושב את זה גם בעברית, אם לא בטוחים ב... האם זה מספיק הסבר טוב. אין פה הסבר על למה זה קבוצה ריקה מפורשות. מכיוון שאין קבוצה שמוכלת בשלוש, ומכילה את אחד או את שתיים, כלומר שאחד שתיים שייכים לה. לזוגות שונים, יש את אותה התמונה, ולכן הפונקציה איננה חד חד ערכית. שימו לב, ההגדרה של חד-חד-ערכית זה הגדרה של לכל. לכל שני איברים שונים יש תמונות שונות. אז לא חד-חד-ערכית זה קיים. אז אם קיים, אנחנו יודעים שמספיקה לנו דוגמה שתעשה את העבודה. שאלות על מה שתיארנו פה, חברים. אוקיי, אז מה קורה בסעיף הבא? צריך להראות שלכל A ולכל שתי קבוצות, F של X פסיק החיתוך שווה לחיתוך בין ה-F של X'ים. אוקיי, טוב, צריך לראות, כן, צריך להוכיח שוויון בין קבוצות. אז מה אנחנו צריכים לעשות? חלה דו-כיוונית, לא להיות גיבורים יותר מדי. ולכן נשתמש בהכלה דו-כיוונית, תהי איזושהי קבוצה נערף D, הוא נקרא לה D, צריך להראות ש-D שייכת ל-F של X פסיק B1 חיתוך B2, אם ורק אם D שייכת לחיתוך הזה. זה חיתוך, ולאט לאט. D שייך... עכשיו, כמו שאמרתי בתרגול, מדובר בהכלה דו-כיוונית, בלא מעט, אפילו רוב הפעמים, אפשר להראות את שני הכיוונים במכה, תוך כדי כמובן שנצמדים להגדרות ולשקילויות לוגיות. בזמן אמת, בוחן סלש מבחן, לא יודע אם כדאי להיות כאלה גיבורים, ואולי עדיף לעשות כל כיוון נפרד, גילינו שבפועל זה אותו כיוון סתם רשום הפוך, לא הפסדנו כלום. פה, מכיוון שהזמן שלנו באמת כבר מתקצר, אולי שווה שנעשה זאת בבת אחת, באמצעות אם ורק אם. אני לא צופה מראש פני דמשק כמה מעברים אני אסדקק, אני מתחיל בשורה ואני ארד באמצע שורות. אז לפי ההגדרה של הפונקציה F, D שייכת לדבר הזה, אם ורק אם היא עושה שני דברים. היא מוכלת בקבוצה שנמצאת בזוג, והאיבר שנמצא בזוג שייך לה. Okay. המעבר הראשון, משמאל, נובע מהגדרת הפונקציה F. מה אני רוצה עכשיו לרשום? אני רוצה להגיע לזה. נכון ש-X שייך ל-D ומוכל ב-B1, ו-X שייך ל-D ומוכל ב-B2. אז מן הסתם את ההכלה הזאת בחיתוך, אני צריך לפרק לי שתי הכלות. ל-D מוכלת ב-B1, וגם D מוכלת ב-B2. אנחנו יודעים שזה נכון, זה בתרגול, גם נראה לי זה עלה בקבוצה בימים האחרונים, אבל זה לא טענה שמובנת מאליה, אז שווה אולי לפרט אותה קצת בנפרד. המעבר השני נובע מכך ש... די מוכלת בקבוצה בחיתוך
אם ורק אם היא מוכלת בשתי הקבוצות. זה די פשוט, אך לא ממש מובן מאליו, נראה לי. אך לא... לא מובן, כן, לא... אך לא טריוויאלי עד הסוף, לא יודע. להדגיש שזה כאילו, יש פה מה אולי להסביר טיפה. לא מסובך להראות זאת עם ההגדרה של... מהגדרות של חיתוך והכלה. אבל למה זה לא מספיק רק דרך הגדרת חיתוך? ההגדרה של חיתוך היא איבר שייך לקבוצה, אם ורק אם הוא שייך לשתיהן. פה לא מדובר על שייכות, מדובר פה על הכלה. אז כאילו אני לוקחת איבר מ-D, ואני צריכה להראות שהוא מוכל גם ב-B1 וגם ב-B2? יש לך פה שני כיוונים. יש לך, זה הנתון, תראית שזה קורה, וגם להפך. שוב, בימים האחרונים... השאלה עלתה בקבוצה. פשוט לרשום X שייך ולסדר אותו טיפה, זה לא מסובך. שוב, זה די פשוט. אין פה קושי. אבל זה לא הגדרה של חיתוך, צריך להיזהר. מי שרשום העבר הזה נובע מהגדרת חיתוך, יש בזה טעם לפגם. הגדרה של חיתוך עם עבר שייך, לא עם קבוצה מוכלת. עכשיו, אם אני ממש מתעקש, אז כעת נוכל להמשיך. סתם פשוט כלי מקום, אני חושב את זה ככה ולא בשורה, וזה, כמו שאמרתי. אם אני רוצה, אני יכול לקחת, לסדר פה טיפה, ולהגיד, תראה, יש לך X שייך ל-D, וגם D מוכלת ב-B1, וגם X שייך ל-D, ו-D מוכלת ב-B2. פה אני משתמש במה? גם כמה תכונות של קשרה וגם. המעבר הזה נובע משקילויות בסיסיות של הקשר וגם אם יש לי אותו פסוק x שייך ל-d ואני רוצה אותו פעמיים אז אין בעיה אני יכול לרשום ש-p שקול ל-p וגם p הסיפור של חילופיות להזיז איזה פסוק לאן שבא לי הכל פה זה וגם הסיפור של קיבוציות לשים סטוגריים איפה שאני רוצה להגיד שמה זה הפעולה שאתה כאילו עושה קודם כולם נובעים מהתכונות הבסיסיות של הקשר וגם. עכשיו, לפי ההגדרה של F, אני יכול להגיד, X שייך ל-D וגם D מוכלת ב-B1, זה אומר ש-D שייכת ל-F של X פסיק B1, ו-X שייך ל-D וגם D מוכלת ב-B2, זה להגיד ש-D שייכת ל-F של X B2, ולפי הגדרת חיתוך, כן, המעבר האחרון הזה, נובע מהגדרת הפונקציה F, לבסוף, הגדרת חיתוך תיתן לנו את הדרוש, אם זה נמצא גם פה וגם פה, זה נמצא בחיתוך שלהם. אז באמת, הדברים מסתדרים, D שייכת ל-F של X פסיק B1 חיתוך B2, אם ורק אם היא נמצאת ב-F של X פסיק B1 חיתוך, F של X, פסיק B2. שאלות על מה שעשינו בסעיף הזה, חברים? אוקיי. אז בואו נסתכל על הסעיף האחרון, ונראה לי שלפי השעון בזה נסיים. הוכיחו כי קיימים X ששייך ל-A, B1 ו-B2 שייכות ל-P של A, כך שאותו דבר עם חיתוך לא מסתדר. שימו לב, ככל שאני מבין את השאלה, ככל שרשומה, השאלה מתחילה בתהי A. כן? כלומר, בדיעבד גם סעיף א' עשינו קצת לא טוב, הרי צריך להראות שזה לכל A עובד. בסדר? צריך עם זאת, זו רק דוגמה שלה, עכשיו שמתי לב שוב לניסוח, זה הבעיה, כשאתה שם את השאלה ואז יורד, אתה לא רואה את הניסוח, אתה עושה כל סעיף ביחד ולא בנפרד, אז זו רק דוגמה לקבוצה A, ובטענה צריך להוכיח זאת לכל A, שום תהי A, לאו דווקא ש-A היא 1, 2, 3, אז יש לי לא חד חד ערכית, לכל A, הפונקציה שמוגדרת ככה, היא לא חד חד ערכית. צריך להראות שלכל קבוצה A שיש בה לפחות שני איברים, זה מסתדר.
אבל הרעיון הוא אותו רעיון, הרעיון דומה, ב-A יש לפחות שני איברים, ולכן אפשר לומר שקיימים איזה שהם שני, לא יודע, X, איפה הייתי? קיימים X ו-Y, ב-A שהם שונים זה מזה, X זה לא Y, כמו ש-1 זה לא 3 ו-2 זה לא 3, כעת, אם אני מסתכל פה על, בוא נוריד את זה, התמונות של X פסיק הקבוצה Y, ושוב X זה לא Y, ומצד שני Y פסיק הקבוצה X, אני אקבל את אותו הדבר. פה אני צריך את כל הקבוצות שמוכלות ב-Y, ו-X שייך להן, שוב זה איברים שונים אז אין כאלו, ופה אני אסתכל על הקבוצות שמוכלות ב-X, ו-Y שייך להן. שוב, בגלל ש-X ו-Y שונים, אין קבוצות כאלו, זה מקבל פה באמת, בשני המקרים קבוצה ריקה, ושוב, מלכתחילה צריכה לרשום את זה. עכשיו שמתי לב שהניסוח הוא עבור תהי, וגם פה, בגימל, כשאנחנו רוצים להסביר, צריך לתת דוגמה לקבוצות B1, לא, עשו, אני לא עושה שום דוגמה, כן? צריך להסביר מדוע F של X פסיק B1 איחוד B2 לא בהכרח שווה ל-F של X פסיק B1 איחוד F של X פסיק B2. עכשיו אפשר להיעזר בדוגמה אם רוצים, אפשר להיעזר בדוגמה מפורשת 1, 2, 3 כדי להבין מה קורה, אבל בפועל התשובה צריכה להיות כללית יותר. כל קבוצה A שיש בה שני איברים שונים, אנחנו יכולים להסביר מדוע, יש בה איזשהן שתי קבוצות B, 1 ו-2, איזשהו איבר X שעבורם הדברים לא מסתדרים. יש לי איזשהו רעיון איך לעשות את זה, שהוא זמן קצר, בוא נשמע את זה שם באופן כללי. דוגמה היא לא מספיקה וצריך משהו כללי בגלל התהי של ההתחלה? כן, אנחנו מסתכלים על השאלה שלנו, צריך להסביר למה בכל קבוצה A, הפונקציה הזאת היא לא חד חד ערכית, החיתוך כן עובד, האיחוד לא עובד, מה שהסעיפים מבקשים. מה, על מה הקשקוש מצביע? אולי שיש ביניהם חיתוך ששווה לקבוצה הריקה, אולי ואז. אבל זה איחוד, כן? כן, כן, אבל אם החיתוך שווה לקבוצה הריקה, ואז יש קבוצה שחלק משם וחלק משם. אז בוא נראה מה אנחנו יודעים עוד פעם. כן, אז שוב, בקבוצה A יש לפחות שני איברים, כלומר קיימים X ו-Y ב-A, שונים זה מזה. בגלל, עוד פעם, כמו בסעיף הראשון, שאין לי יותר מדי ידע על הקבוצה חוץ מזה, אני כנראה צריך לעבוד רק עם מה שיש לי. רק עם שני האיברים האלו. וכבר ראינו בסעיף הקודם, איך אנחנו יכולים לסדר את הדברים, X עם Y, Y עם X, שימו לב שבו צריך לקחת את אותו ה-X. אז בואו נתבונן בקבוצות B1 נגיד X, ו-B2 נגיד Y. אני מקווה שאני לא מפספס בו משהו. מצד אחד, אם אני רושם את זה שוב פעם בשתי שורות, F של X פסיק הקבוצה B1, כלומר F של X פסיק הקבוצה X, זה קבוצת כל הקבוצות D שמוכלות בקבוצה של X, וגם מצד שני, אני אעשה את זה בנקודריים, X שייך להן. יש כנראה רק קבוצה אחת כזאת, נכון? זה הקבוצה של X. היא גם, גם מוכלת בקבוצה של X, וגם X שייך לה. שימו לב שזה קבוצה של קבוצות, כמו שהדגשנו, אז יש פה שני סוגריים. אם אני רושם את אותו הדבר עם B2, אז זה לעשות את זה עם Y, וכפי שכבר רשמנו בסעיף א', אין קבוצה כזאת. זה קבוצה ריקה. מצד שני,
B1 איחוד B2 זה הקבוצה של XY. ולכן, ה-F של X עם האיחוד זה בעצם F של X פסיק הקבוצה X ו-EY, ולפי ההגדרה של F, זו קבוצת כל הקבוצות שמוכלות ב-XY, כך ש-X שייך להן. מי הקבוצות האלו? אז בדומה לדוגמה שהתחלנו בה בצבע זית, עם 1 ו-1, 2, אז הקבוצה X מוכלת ב-XY ו-X שייך לה, והקבוצה XY מוכלת ב-X ו-X שייך לה. אנחנו רואים שאכן, ה-F עם האיחוד שונה מהאיחוד בין ה-Fים. כי ה-F עם האיחוד יש בו שתי קבוצות, זו וזו, ה-XY הזאת כאילו אקסטרה, והאיחוד בין הקבוצות F נותן לנו רק את זה. שאין פה את הקבוצה ה-XY. אז סך הכל באמת מדובר בקבוצות שונות. שאלות על מה שעשינו כאן בשאלה הזו, חברים. אוקיי. אז אם אין שאלות נוספות, אז השאלה שם כבר מתכוונים, צריכים לסיים. כשדברים מוכנים, כרגע שדברים נשלחם אותם, וואטסאפ, מודל וזה, כרגיל לוקח כמה שעות, אני אחזור הביתה, לא אמור להיות לי הפרעות מיוחדות. זמין כמובן במייל ובוואטסאפ לשאלות, כמו תמיד, בכל רוב קורס זה, גם בקורסים מתמטיים אחרים. נגיע למבחן, מקווה שסך הכל יהיה בסדר. טוב, שמוע צריכים תהיו לי בריאים, זה מה שחשוב, מבחנים באים הולכים, אבל יש דברים יותר חשובים מהם. אם הכל הולך כשורה, אז אנחנו ניפגש, לא יודע, אולי בשנה הבאה, משהו כזה, אין לי... אז עוד פעם, אני תמיד אומר לסטודנטים, זה כמו, לא עלינו, שיר כזה של יום הזיכרון, שאני תמיד מתבגר ואתם נשארים באותו גיל, אז כל שנה מחדש, ובעל אינפי אחד, אינפי שתיים, סטודנטים אותם סטודנטים, כאילו אותו גיל, ואני רק הולך ומזדקן. היום היה לי את התיכוניסטים, ואלה היו לי שלו לפניכם שהתעכבנו. וואלה, הייתי כזה פעם. עכשיו בראש שלי, מה זה פעם? הייתי תיכוניסט, לא מזמן, תיכוניסט. חשבתי על זה, אני עוד שנייה גדול מהם פי שתיים כבר. כן, אני עוד שנייה... התחלתי את האוניברסיטה, כאילו עוד לא הייתי בן 15, עכשיו אני כבר בן 28, קרב ל-29. אני... זמן רץ שנהנים. אז גם אתם הולכים ונים צעירים בעיניי, לא אתם ספציפית, אלא שנתונים שוב ושוב. בכל מקרה זה לא רלוונטי מה שמותים לעשות, אז אני שוב אאחל לכם שמוע, צריכים תהיו לי בריאים, זה מה שחשוב, ונשתמע. תודה רבה. תודה רבה אלעד. ביי ביי. תודה אלעד. ביי ביי.